שלום לכולם, זה מייק אמתי. אני עושה כמה דברים חדשים. אז אחד הדברים שאני רוצה עכשיו להראות, קודם כל יש וידאו על זה, אני קרוב יעלה את זה. עשיתי דמות סמיילי ממש ממש חמודה. אז יש מדריך על זה, אני עובדת להעלות את זה, פשוט לוקח המון זמן להעלות את הוידאוים. אז תחפשו את זה. זה או לפני או אחרי יהיה. ומשהו קטן, היה לי המון פעמים שאני עושה עיניים, הטוש שלי יורד. אז עכשיו אני רוצה, וגם אני זוכרת שהיו כמה שביקשו, שאני אראה איך אני שמה את הלק על העיניים. אוקיי? אז אפשר לעשות את זה בעצם בכל מיני דברים, אפשר להביא קסם, אפשר להביא פרון, אפשר להביא איזה מחט, משהו שיהיה עדין שככה נוכל לעשות איתו. אני משתמשת במכשיר הזה, שהוא עגול, הוא מכשיר שמשתמשים לפימו, מוצאים את זה בכל חנות יצירה. לא צריך לקנות את זה במיוחד, כי יש כאלה שהם לא כזה זולים. זה לאומנות, זה למשהו אחר, אבל אני משתמשת לזה. אפשר גם עם קסם. אז אני לוקחת את הלק שלי. אוקיי. נעשה את זה. ובעצם אני לוקחת את הלק שלי, ובעצם משתמשת בזה כאילו זה כמו שפעם היו עושים את הנוצה שטובלים ביוד. אז אני לוקחת את זה. כמובן, אתם תעבדו על איזה משטח שלא תלחלכו, אני כבר יותר מאומנת, אבל זה לק, זה עם הציטון יורד. אז באמת, להשתדל לעבוד במקום שלא ללחלך, לשים דף. אני לוקחת פה את זה. עכשיו, לוקחת פה טיפה. ממש טובלת את זה עם הלק שלי. ולוקחת את העין, אפשר לסמן קודם בטוש, אם רוצים כך לא לטעות, ואנחנו שמים. עכשיו, פה יש עין קטנה, ואנחנו עושים קצת עוזרים ועושים עיגול. אוקיי? זה הכל. עכשיו, לפעמים, בעדינות, אני עוזרת ללק להתפשט על השטח. אוקיי? וכמובן ניתן לזה להתייבש. גם אפשר ממש לקחת שוב, אם אתם רואים שזה לא מספיק, עוד, שיהיה קצת שם, שיהיה ממש כמו טיפה על מה שאתם עושים. נוט, רגע, זה לא מתפקסס לי, אני חושבת. אוקיי? אתם רואים שיש פה טיפה, אני אראה לכם את זה בעוד מקום. אנחנו עושים, אפשר גם בשיטת הנקודות. ככה. ולאט לאט, ממש בעדינות, להפוך את זה לעגול יותר. עכשיו, עין בעצם, העין נורא חשוב לנו בדמויות. אם זה עין נקודה, אז יש לזה מבט אחר. אם זה עין גדולה, רחבה, זה עושה אותו יותר חמודי כזה. אז זה נורא תלוי בדמות שאנחנו רוצים, את הגודל של העין שלנו. זה, עכשיו תראו שאני לפעמים מתחילה לשחק עם זה, זה מתחיל להרס לי, אז אפשר להוסיף עוד טיפה ועוד להתייבש ולעשות עוד שכבה. אוקיי? זהו. זה כל הרעיון בעצם. ונחכה שזה יתייבש. אם אתם משתמשים משהו בחד פעמי, לזרוק, אם לא, לוקחת את זה. אל תעשו ביד, זה אני. אני כל הזמן עובדת ככה. אחר כך מנקים, לא בעיה. זהו, אז זה איך לצבוע לקה על עיניים, חרוזים על לקה, עכשיו בלבלתי, קורה לי. זהו, אז אני גם הולכת לעשות, לשים את המדריך הזה, אני מקווה שזה היום או בימים הקרובים, את מר סמיילי, תחפשו את זה. יאללה, ביי, מייק אמתי.